אם מבקשים מכם, נגיד תנאי קבלה למכללת רופין, צריכים ממוצע או פסיכומטרי מעל 650 נגיד, או ממוצע בגרויות מעל 90 או מעל 650 בפסיכומטרי. מי שיש לו 700 בפסיכומטרי אבל בגרות 80 מתקבל? זה או זה או זה אמרת. נכון. אז כן. יש לו 700 בפסיכומטרי. כן, כי יש עוד אחד אפשרויות. בדיוק. נכון. אם הוא קיבל ממוצע בגרויות 95, אבל בפסיכומטרי יש לו 600, פחות מ-650. גם מתקבל. ואם יש לו מצב של 95 ממוצע בגרויות ו700 פסיכומטרי, הוא יתקבל? גם, כי יש שניהם. כן, זה אחד מהאפשרויות. כשאני אומר או זה או זה, הרבה חושבים שזה או זה או זה, כלומר רק אחד משניהם צריך להתקיים, אבל לא. כשאומרים או, זה יכול להיות או רק אחד או רק השני או גם שניהם, כי גם אם שני התנאים מתקיימים זה עדיין בסדר. כי הבנתם, כי גם כדי להתקבל למכללת רופין, גם אם קיבלתם 95, גם אם עברתם את ה-90 וגם אם עברתם את ה-650, אז זה בסדר. ולכן במערכת או יש צורך בלפחות שאחד התנאים מתקיים. ואתם תראו במערכת או, אני גם ממשיל את זה לגשם. דוגמת הגשם. אני אסביר. כמו שהבנתם, יש לי הרבה שמות. אז לזה אני קורא גשם. באו. הגשם עובד רק באו. תסתכלו פה, בתרגיל 69, אני מביא אותו רגע. זה עמוד 207. הנה, הפעם זה או. רגע, תעלה קצת. סבבה. בסדר? כן. אז ככה. אני עושה ציר, קיבלתי תנאי אחד ש-x 3 ו-5. אז תנאי מספר 1, x גדול מ-3, זה עיגול ריק. וחץ, ימינה או שמאלה? ימינה. של 3? של 3. ימינה. ופה, מעל התנאי השני, זה x צריך להיות גדול מ-5 וגם ימינה. איפה מתקיים מערכת או? איפה יש לי תנאי אחד שמתקיים, לפחות תנאי אחד? החל מה-3? בדיוק, החל מה-3. אני אתן לכם דוגמה, אני אסביר עכשיו מה זה אומר גשם. אני אעשה גשם בכחול. יורד הרבה גשם, הרבה גשם. רואים את הגשם? כן. יורד הרבה גשם. הוא עומד על המספר נרטב? כן. מה? הוא נרטב, יורד עליו גשם. אוקיי. פשוט לא שמענו מה אמרת. אז הוא נרטב. אם הוא יעמוד ב-0, פה? גם ירטב. ואם הוא יעמוד ב-3? יש לו גג. הוא ירטה, לא. ה-3 אין לו גג, זה חור.
אין לו גג מעל ה-3. אבל אם הוא יעמוד עכשיו ב-4, אז יש לו גג. אז יש גג מעליו, אתם רואים? הוא לא נרטב. אם הוא יעמוד פה ב-6, יש לו גם גג. יש אפילו מעליו 2 גגות, אבל מספיק אפילו אם היה לו גג אחד הוא לא נרטב. זה שיש לו 2 גגות, הוא עדיין לא נרטב. אז השאלה שלי, איפה הילד הזה צריך להיות ממוקם על מנת שלא יירטב? בין מעל 3 ל-5. אחרי ה-3. לא, למה עד 5 אבל רונית? גם אחרי 5, אם הוא יעמוד פה אחרי 5 הוא גם לא יירטב. אבל אתה לא יודע, זה כביכול כאילו אין לך גבול של מספרים. לא, זה כל X הוא גדול גדול מ-3. מ-3. X גדול מ-3. אז כאילו כמה מספרים שאחרי כל מה 3. שמ-3 וימינה עד... כל מה שאחרי 3 והלאה, בדיוק. כן. אם התרגיל היה וגם, לא או, היה וגם, הייתי מחפש כפילות של גגות, והייתי אומר התשובה X גדול מ-5. אם זה היה תרגיל וגם. בסדר? אבל בתרגיל או, מספיק לי לפחות תנאי אחד שמתקיים, ופה בין 3 ל-5 יש לי תנאי אחד שמתקיים, ולכן זה בסדר, ופה התשובה תהיה X גדול מ-3. כאילו איפה הילד לא נרטב? וזאת התשובה כאילו X גדול מ-3? כן, X גדול מ-3. בואו נעשה דוגמה נוספת. הפעם אנחנו באו, שימו לב אם זה או וגם. עכשיו אנחנו באו. יש אפשרות גם למצב כזה, שנייה. בואו נראה את תרגיל 70. אורי יכול להיות גם תשובה שהיא במינוס? בציר כזה? כן, בטח. טוב, בואו נראה. יש x קטן מ-8, קטן שווה. זאת אומרת שכל המספרים שקטנים מ-8, והתנאי השני זה x קטן שווה ל-4. אז מה תהיה התשובה? אני מזכיר, כל מה יורד שקטן עליי... מ-4. לא. למה? קטן מ-8. שווה ל-8. קטן ושווה. למה הוא צריך לעמוד מקטן? פה זה קטן מ-4. זהו, אז כל מה שקטן מ-8. הוא יכול גם לעמוד פה והוא לא ירטב. קטן או שווה, גם אם הפעם אם הוא יעמוד ב-8 עצמו, הפעם אם הוא יעמוד ב-8 הוא גם לא ירטב, כי יש עיגול מלא, יש שם מלא, אין לחור מעליו. אז פה התשובה תהיה x קטן שווה ל-8. בואו נראה את תרגיל 79. הנה, תרגיל 79. פה אמרו לנו שה-x צריך להיות בין 1 ל-8 כולל. יש לי פה 1, 2, 8 ו-10.
אז התנאי מספר 1 זה אומר שה-x בין 1 ל-8, תכירו את הצורת כתיבה הזאת, בין 1 כולל עד 8 כולל. התנאי השני, תנאי מספר 2, צריך להיות x גדול מ-2 קטן מ-10, כלומר x בין 2 ל-10, אבל בשתי מקומות יש לי עיגול ריק. איפה יש לי פה? מה תהיה התשובה של מערכת O? X 1 ל-10. 10 גדול מ-8. לא, איפה הוא יעמוד והוא לא ירטב? בין 3 ל-9. לא, למה 3? לא, בין 1 כולל ל-10 לא כולל, נכון? מצוין, בדיוק. הבנתי. אתה מסתכל כאילו על שני הצירים האלה, כמו שסימנת. כן. אותי מעניין איפה הוא יעמוד והוא לא ירטב, לא מעניין אותי איפה נמצא הגג. יש מעליו גג, הוא לא נרטב. הבנתי. יש פה מישהו שלא הבין? לחזור על עצמי? לחזור על ההסבר? כן, תחזור על זה, אורי. אין בעיה, אוקיי. מי שאלה את זה? סתכלי, אני עכשיו מצייר ילד שחור. זה גזעני. לא, דווקא אפליה מתקנת, דווקא מביא אותם לקדמת הבמה. אוקיי, אז פה, הנה גם הגשם שחור. יאללה, פה הוא נרטב, אתם רואים שפה הוא נרטב? פה הוא כבר לא נרטב, ב-x שווה 1. ב-x שווה 2 הוא גם לא נרטב, כי יש מעליו גג. את רואה לכל אורך הגג? את רואה פה, אם הוא יעמוד כאן, יש מעליו 2 גגות. כן. אבל עדיין הוא לא נרטב, גם אם הוא מעליו 10 גגות הוא לא ירטב. מה יקרה אם הוא יעמוד מ-9? או אם הוא יעמוד פה ב-9? הוא לא ירטב. הוא לא ירטב, נכון, כי יש פה גג אחד מעליו, שמגן עליו. אם הוא יעמוד ב-10? ירטב. ירטב, כי יש חור מעליו, זה פתוח. ואם הוא כבר יעמוד אחרי 10, נגיד ב-11, הוא גם ירטב, 11 ומעלה הוא ירטב. אז איפה הוא לא ירטב? איפה הוא מוגן? למה? הוא גם ירטב ב-10, כי זה לא כולל. לא, ב-10 אמרתי, הוא ירד עליו גשם ב-10. אז זה 1 עד 9. מ-1 עד 10 לא כולל? מ-1 עד 10 לא כולל. מי אמר מ-1 עד 9? אני. ומה קורה ב-9.5 הוא נרטב? לא. ומה קורה ב-9.9? גם לא נרטב. וב-9.9999999 גם לא נרטב. אבל ב-10 בדיוק הוא נרטב. אז אני אומר x מ-1 כולל עד 10 לא כולל. כשאני אומר עד 10 זה כולל גם 9.99999. אבל תוריד את הקו אחרי ה-x, כי זה לא כולל. סליחה, נכון. אמרתי משהו אחד ועשיתי משהו לא נכון. הנה, תודה. זה התשובה. שאלות? כן, אורי, לי יש שאלה. בתרגיל הקודם היינו צריכים למצוא מה שמשותף ביניהם, נגיד מ-2 עד 8, אז מתי אנחנו יודעים איפה משתמשים? זה אם זה היה וגם, את צודקת. אז מתי יודעים איפה משתמשים במה? הנה, כתוב לך פה או. רק באו אנחנו עושים ככה, ובגם מחשבים לפי השיטה הקודמת. בדיוק. אוקיי, תודה. אם כתוב לך או, זה אומר או זה או שניהם. אם כתוב לך וגם, רגע, איפה זה היה? הנה, את רואה את הוגם? כן, עכשיו הבנתי, וגם תודה. את חייבת שיהיה לך כפילות.
טוב, אז בואו תעשו תרגיל אחד לבד. הפעם זה מערכת O. כל צד לפתור, ואז לעשות ציר. איך הולך? נראה מה התשובות. אתם שומעים את הקליק של העכבר כל פעם? זה מציק? כן, אנחנו שומעות. וואו, זה... אנחנו גם שומעים כשאתה מקליד. אי אפשר להסתיר כלום מכם. טוב, דרך אגב, התשובה לא יוצאת שלמה, אז אל תיבהלו אם הצלחתם או לא הצלחתם, זה לא יוצא שלם ב-84. אורי, יש לי שאלה. כן. באגף השמאלי יצא לי 7x קטן מ-12. אני צריכה לחלק את ה-12 ב-7 או להשאיר את ה-7x ככה? ככה? כן, בדיוק. אז מחלקים ב-7, צריכה לבודד את ה-x. סבבה. טוב. ואז זה יוצא, כאילו, אני צריכה לעשות מספר עשרוני או את השבט? איך שנוח לך, לא משנה לי. סיימתם? רגע. אני צריכה לעשות להם מכנה משותף כדי שהם יהיו על אותו ציר, או שזה לא קשור? לא, אין צורך. אורי, איך אני מסיירת את זה על הציר? רגע, אז בואי נראה מה קיבלת פה בצד שמאל? שרשמת בתשובות, נו. סליחה, צד ימין. יצא לי 6 חמישיות. מה, x גדול, קטן? יצא לי x קטן שווה 6 חמישיות. 6 חמישיות?
כן. אוקיי. אז יש לי מצד אחד 6 חמישיות, שזה 1.2, ו1 ו5 שביעיות, אם אתם הופכים לעשרוני, זה אמור להיות יותר גדול ממנו. אז x קטן מ6 חמישיות זה עיגול מלא ושמאלה, x קטן 1 מ5 שביעיות זה עיגול ריק, סליחה, עיגול ריק ושמאלה. אז מה התשובה? אני נגיד לא הבנתי איך רושמים את זה, אחרי שאני מציירת. אבל עכשיו מה התשובה? קודם כל, תנסו לזהות מה התשובה, אחרי זה נכתוב. x קטן X קטן מ-1 מהשלם. לא, x זה רק מ1 ו5 שביעיות. נו, כן. בלי השווה, בלי כולל. למה? כי ב1 ו5, רגע, למה יש לו כולל? לא, אין לו כולל, כי זה עיגול ריק מעליו. הוא נרטב פה. לא, אבל כאילו מה... מה לא הבנתם? את יכולה לחדד את השאלה? אפשר עוד תרגיל כזה שנבין יותר? לא הבנתי את זה. זהו, מה השאלה? תחדדו לי את השאלות שלכם. מה לא הבנתי? אני לא לא מצליחה הבנת איך לתפוס. ציירתי, לא הבנת איך הגעתי לתשובה הסופית, הציור ברור, אבל זה לא ברור. איך הגעת לתשובה הסופית? איך הגעתי לזה? כן. הציור ברור, השרטוט ברור? כן. אוקיי, אז במערכת O אני צריך שיהיה לי לפחות גג אחד. אז תסתכלו פה איפה שיש לי גג אחד, זה כל זה. למה זה לא נצבע לי? פה. אתם רואים? מה שצבעתי בירוק? אם הילד הולך איפה שהירוק הזה, הוא לא נרטב, כי יש מעליו גג. אתם רואים את השביל הירוק שסימנתי? אז כאילו זה כל x שקטן מ1 ו5 שביעיות. בדיוק. לעומת זאת, אם אני אלך פה, מימין ל1 ו5 שביעיות, אם הוא יעמוד פה, הוא ירטב. זה יותר ברור עכשיו או להסביר שוב? עכשיו זה יותר ברור. אבל זה מובן שמפה ושמאלה זה כל המספרים שקטנים מזה. כן, אוקיי. למה זה לא עובד לי? כל מה שקטן שכחתי שם את האחד. בסדר? כל מה שקטן מ1 ו5 שביעיות, ואלה x'ים שקטנים מ1 ו5 שביעיות. יאללה, עוד דוגמה. אפילו 2. הנה, 2 דוגמאות יש לכם פה.
אורי, יש לי שאלה. שומע. אם יש לי מינוס באגף אחד אבל, לא בשניהם, אז אני עדיין מחליפה כי הוא משנה סימנים? מה זאת אומרת? תכתיבי לי למעגל. יצא לי נגיד בראשון של 8x פלוס 9, יצא לי שם נגיד 3x את הקטן שווה למינוס 6. אז זה אומר שאני מחלקת ב3. תכתיבי לי שוב. יצא לי 8x קטן שווה, יצא לי 3x קטן שווה למינוס 6. ככה? לא, כי אני שיניתי החלפתי את מה שעשיתי בהתחלה, 3x למינוס 6. כן, אני רואה. כן, גם לי יצא ככה. 3x קטן שווה למינוס 6, זה מה שקיבלתי. בדיוק. אז השאלה אם אני משנה את הסימן כי הוא במינוס באגף אחד או לא. את מחלקת במקדם של x, את מחלקת ב3, זה מספר חיובי. את לא מחלקת במספר שלילי. אז x זה הסימן נשאר. את רואה שאת מחלקת ב3. טוב, בסדר. מה אני עושה עם x0? בצד השני יצא לי 0. כן, גם לי. כן, זה מתבטל. אז זה כאילו תשובה שהיא לא מתייחסים אליה? אולי אם זה נכון או לא נכון, אני לא יודע. בואו נראה מה קורה בצד ימין. זה 0 קטן מ-49. זה נכון או לא נכון? זה ביטוי אמת או ביטוי שקר? כן. זה אמת. זה ביטוי אמת. אוקיי, אז איך יראה השרטוט? שמים את 0? עוד 40. לא, איך קוראים לך? x קטן מ-2, והימני זה כל x. אז מה הפתרון? כל x. נכון. אתה יכול לחזור על זה? כן, את 89 על... כן, על העניין הזה של כל x. אני אסביר. קודם כל, מה יצא לך בצד שמאל? x קטן שווה מינוס 2. אוקיי. מה יצא פה? 0x קטן מ-49. אוקיי. 0x זה 0. 0 קטן מ-49 זה נכון, זה ביטוי אמת. ביטוי אמת זה אומר שזה תמיד נכון עבור כל ערך של x. זאת אומרת שזה יהיה, אוקיי, שזה יהיה כל x. כן. פה התשובה היא כל x. כי זה תמיד נכון, זה ביטוי אמת תמיד. אז מה אני עושה בתשובה? לא הבנתי. אז מה התשובה? תגידו לי אתם, איפה הוא לא נרטב? הוא לא נרטב בכלל, בכל הציר. נכון, אז התשובה היא כל x. אז רושמים פשוט כל x? כן, לא משנה איפה הוא יעמוד, גם הוא יעמוד פה ב-x שהוא 7 וגם ב-x שהוא 0 וגם ב-x שהוא מינוס 5, בכל מקום שהוא יעמוד הוא לא ירטב, בכל ה-x'ים שהם יהיו. אבל בתכלס זה עד 42. למה? 42, 49, כמה יצא לנו? זה לא משנה, השאלה אם זה ביטוי אמת או ביטוי שקר, התשובה פה היא כל x, 0 תמיד קטן מ-49. ואורית, זה תקף רק שה-x כביכול מתאפס לנו, ואז הביטוי אמת? בדיוק. אוקיי.
בסדר? יאללה, תרגיל 90. כל איקס. גם בתרגיל 90? בוא נראה. לא, יצא לי משהו לא הגיוני, כי כאילו 0x יותר קטן מ-0. אז זה לא נכון. מה יצא לכם ב-90 לכולם? צד שמאל יצא לי x גדול ממינוס 3. את זה אני יכול למחוק, את 89 אני מוחק. מה חסר לי? אוקיי. צד שמאל, מה יצא? בצד ימין יצא 0 גדול מ-0, ובצד שמאל יצא x גדול ממינוס 3. כן. ופה מה יצא? 0 קטן מ-0. 0 קטן מ-0, זה נכון או לא נכון? למה יש לך שווה שם? לא יודע. אוקיי. אפס קטן מאפס, זה ביטוי אמת או ביטוי שקר? שקר. ביטוי זה שווה שקר. נכון. זה ביטוי שקר. ולכן פה אין פתרון בחלק הימני. רגע, אבל למה זאת זה אומרת- 0 גדול מ-0? זה לא x ו-0? מה פספסתי? יש לך שם 0x. אבל למה זה 4x מינוס 3x, לא? לא משנה, סליחה. אורית, ברגע שאין פתרון, לא צריך לצייר ציר, כלום כאילו? אבל הפתרון זה לא x רגע. מינוס 3. שנייה. לצד ימין אין גג בכלל, בסדר? כי אין פתרון, אין לו גג בכלל. לצד שמאל יש גג. זה הגג של צד שמאל, מסכימות? כן. עכשיו, צד ימין אין לי גג, אז איפה הוא לא יירטב? x גדול צד ממינוס ימין. 3. נכון, x גדול ממינוס 3. עכשיו שימו לב שאין לי פה שני גגות. בסדר. אז זו התשובה, x גדול ממינוס 3. אורי, זה רק במערכת ה-O, נכון? כאילו זה... כן, במערכת O זה מספיק שיש לי גג אחד כדי לא להירטב. בואו נעשה עוד דוגמה. אורי, כבר נגמר השיעור, יש לנו שיעור עוד שנייה. לא, אנחנו מתחילים ב-11:45. היינו אמורים לסיים ב-11:30, אבל התחלנו רבע שעה מאוחר יותר. הבנתי. הרי השיעור שלכם ב-12, לא? אז נהיה לנו הפסקה של דקה. בסדר, אוקיי. למה? רבע שעה. נו, לא מספיק. רגע, לא מבינה. טוב, נשחרר אתכם עוד מעט. לא, סליחה, טעות שלי, לא יודעת. בסדר, נאכל צהריים תוך כדי השיעור. טוב, הנה, תרגיל 91. זה אותו עמוד עדיין? עמוד 207, כן. יהיה לנו תרגילים שהם שילוב של או וגם, או שאין דבר כזה? כן, יש דבר כזה. בהמשך. זה הולך להיות גם פרבולות. לא. נכון. למה? אוף, מה הרעש הזה בחוץ? אתם שומעים את ה... לא יודע מה זה. שומעים הכל.
יש איזה גנן שעובד בחצר של שכנים, תגיד לו שיפסיק. נזרוק עליו איזה משהו. כן. טוב, יצא לי מלא אפסים. זה ביטוי שקר, נכון? בתרגיל 91. אורי, יכול יצא 0-0. בצד שמאל יצא ש-X גדול או שווה ל-0, אז אני לא הבנתי אם זה שקר או לא. זה התשובה, 0x גדול שווה ל-0, נראה לי. וזה נכון או לא נכון? כן. נכון שהוא שווה ל-0. נראה לי X שווה ל-0, לא? לא, גם לא בצד יקרה. ימין, יצא 0 קטן מ-0. בצד ימין זה שקר. מה קורה בצד ימין? זה ביטוי שקר. X קטן מ-0. 0 קטן ממה? מ-0. 0. אז זה ביטוי שקר. זאת אומרת שרק מהביטוי השמאלי יש לי גג, שקר היה גג על הכל. כן. אז מה תהיה התשובה? כל X. כל X, נכון. מה שתספיקו, אני יודע שזה למחר. אם תספיקו טוב, אם לא, אז לא נורא. תודה. תודה, אורי. תודה. ביי ביי. בבקשה, להתראות. עם הגנן.